שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב לחיים לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת היא התוועדות מאוד מיוחדת. למה? ככל מזה שזה התוועדות של חנוכה, אז זה גם כאן התוועדות של ערב סבס מבורכים חודש טבת. וכמו שאמרנו אתמול, הרי אתמול אמרנו בהתוועדות שכל מי אמרנו אתמול שתוכן לא מגרשים במקלות וביוונים. את החושך מגרשים עם אור. וגם אתמול אמרנו שבעצם המכה היוונים, מה הייתה כל המטרה שלהם? אז כל המטרה של היוונים הייתה להשכחם תורתך. הם אמרו, אתה תלמד תורה, אבל אל תחשוב על הלוקות, על השם. אתה תעשי את המצוות, אבל לא תחשוב עליו. תשאיר אותו מחוץ לתמונה, מחוץ למשחק. ואז המכבים הגיעו ונלחמו עם היוונים עד שהם בסוף ניצחו אותם והם הלכו לבית המקדש והם חרבו את כל הקדים שבורים ורק קד אחד לא היה, קד קטן שהספיק לשמונה ימים, הקד הקטן הזה הספיק לשמונה ימים, וזה בעצם מזכיר קצת את המאמר של הרבי. עם עובדיה ואליסה. אה,
אמרנו באחד ההתוועדויות הקודמות, כל מי שרוצה מוזמן בשמחה להיכנס ולהירשם. אז אמרנו שיש מאמר של הרבי עם האישן של עובדיה, שהלכה לאליסה ואמרה לו שכל הקדים הם ריקים. אז זה קצת מזכיר את המאמר הזה, שבחנוכה כל הקדים הם היו סבורים, ובעצם רק קד אחד לא, קד קטן שהספיק לכל הזמן. וזה בעצם כל הנס של חנוכה, שקד הקטן שכזה הספיק לשמונה ימים שלמים. ועכשיו נלמד קצת שיחה של הרבי על חנוכה. בתפילת ועל הניסים שאומרים בימי חנוכה, ומסעת הגבול ביד חודשים ורבים ביד מעטים ותמים ביד תורים וכולו, וכבר תמו מפורסי התפילות את שלושת הסוגים האחרונים, ולכאורה זה לא המעלה של הנס. אז אמרנו שזה כל העניין של חנוכה. כל העניין של חנוכה להוציא את האור החוצה ולא להצליח את האור רק אצלנו, אלא להפיץ אותו לכולם, לכל מי שרוצה להתקרב. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות של ערב שבת מבורכים, בתקווה גדולה, ענקית, ואפילו לפני שבת, אפילו עכשיו בשעה 2:44. נזכה כולנו לתפעד עם הרבי בעיר הקודש ובער הקודש ובבית המקדוש הכנסת, ותכף ומיד ממש לחיים ולפורים.
ולברוך.